הדברים האלה רוצים להתעדכן במצבה של מרים. רועי רובינשטיין כתבנו, אתה נמצא בבית החולים אסף הרופא עם אחת הרופאות שמטפלות בה. כן, שלום לכם. אנחנו כאן בבית החולים, כאן נמצאת אחת התאומות, התאומה שנפצעה, נפצעה קל. אני יכול לספר לכם מה שמספרים לי פה בבית החולים, שהיא עצמה עדיין לא יודעת מה קרה לאמא ולאחותה. כרגע מתכנסים פה גורמי פסיכולוגיה בשביל להכין אותה, לבשר לה בעצם את הבשורה הקשה הזאת. ואיתנו נמצאת דוקטור אסנת זמורה, מנהלת המחלקה, שאת בעצם קיבלת אותה היום לפה. ספרי לנו טיפה מה קורה איתה, גם מבחינה נפשית וגם מבחינה בריאותית. כן, אז כמו שנאמר, היא עדיין לא יודעת מה קרה בעצם לאח שלה, לאמא שלה ולאחותה. מבחינה רפואית המצב שלה הוא קל, וזה מזל גדול מאוד. יכול להיות שאפילו תוכל להשתחרר היום בהמשך היום. מהבחינה הזאת, כמובן שצריך לפתור את העניין הסוציאלי, אין הורים כרגע שיוכלו לטפל בה, לפחות לא בארץ. ורציתי לנצל את ההזדמנות הזאת כדי לספר על כך שבעצם אנחנו נתקלים באירועים האלה די הרבה בתקופה האחרונה, ילדים שנחשפים לאלימות, מעורבים בו אלימות, בעצם נפגעים מאלימות בצורות לפעמים מאוד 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 קשות, גם גופנית באופן שמסכן חיים, וגם כמובן מבחינה רגשית, מבחינה סוציאלית, על כל ההשלכות של זה, בין אם הם נפגעו, בין אם בני משפחה, הורים, אחים ואחיות שלהם. את רואה בעצם עלייה בתחום הזה? בהחלט, בהחלט אני רואה עלייה בתחום הזה. זה מאוד מאוד מטריד אותנו ומדאיג אותנו, גם בשביל איך שהם מרגישים כרגע והמשמעויות של זה כרגע עבורם, וגם כשחושבים הלאה לעתיד, הילדים האלה בעצם הם יהיו המבוגרים של עוד מעט. הם אלה שינהלו את המדינה בחיי היום-יום, בכל אספקט שהוא. ואי אפשר לא לחשוב איך הם בעצם ינהלו אותה, כשככה הם גדלים. גדלים חשופים לאלימות, לאי-סדר, לכוחניות, לאובדן במשפחה בנסיבות כאלה. זה מאוד מאוד מטריד, מאוד מאוד מטריד. את יודעת שחיכינו פה לעלות לשידור, דיברתי עם גורם אחר פה בבית החולים ככה, את הרופא שעבר ואמר לי, תשמע, זה קורה אחת לשבוע, פעמיים בשבוע, לפעמים שאנחנו מקבלים ילדים, אלימות בתוך המשפחה. זה באמת ככה? זה באמת ככה, ולפעמים אפילו כל יום. דברים מזעזעים שקשה להאמין בכלל שהם יכולים לקרות. כמו גם היה לנו בערך לפני מספר חודשים בעצם, ילדה יותר קטנה, ילדה בת 9, שהייתה ברכב גם עם אימא ואחות, וירו ברכב, ערבו לרכב, ועם תת מקלע ירו במי שישב ברכב. ואצל הילדה הזאת היה קליע ממש על הגבול החיצוני של הלב, שבנס בעצם היא לא נהרגה. הילדה פחדה לצאת מהבית חולים, פחדה להשתחרר. היא שרה פה מספר ימים, פשוט פחדה לצאת מהבית חולים. ילדים שהאחים שלהם, אחים גדולים, שהם מעורבים בסמים, מכים אותם, ממש בועטים בהם, מכים אותם, נגרמות להם חבלות פנימיות כתוצאה מכך. ושוב אני אומרת, מעבר למה שקורה כאן ועכשיו ולמציאות, המחשבה היא מה יהיה בהמשך. אנחנו לא נהיה המבוגרים שמנהלים את העניינים, הם אלה יהיו שמנהלים את העניינים. וככל שיותר ויותר ילדים גדלים בצורה כזאת, אתה מנסה לחשוב איך העולם יתנהל, איך המדינה שלנו תתנהל בהמשך. וזה מאוד מטריד. אני לא צופה לזה שום דבר טוב שיכול לצאת מדבר כזה. זה משהו שצריך לחשוב עליו וצריך לתת עליו את הדעת. הוא מאוד קשה לטיפול, וצריך לכן להשתמש באמצעים המאוד מורכבים שיש, ובסיעור מוחות ובכל מה שאפשר. את מנהלת את המחלקה פה, את יודעת מה, יש לך פה את המצלמה שלנו, אני בטוח שגם ראשי המדינה, יכול להיות שזה יגיע גם אליהם. מה את רוצה להגיד להם, כמי שבעצם עומד בקו הראשון של האירועים האלה? אני רוצה להגיד שזה לא עומד בשום סטנדרט של מדינה מתוקנת. זה שאנשים מרגישים שאלימות זה אמצעי מאוד פשוט וזמין כדי לפתור בעיות, סכסוכים, מחלוקות, אלימות ואלימות קשה ורצח ושימוש בכלי נשק. זה נראה כאילו זה לחלק מהאוכלוסייה משהו שהוא זמין ופשוט, ולא נותנים עליו את הדעת בכלל, לא חושבים עליו פעמיים. וזה לא יכול להיות ככה. הרבה אנשים שהם לא אשמים נפגעים. ושוב אני אומרת, צריך לחשוב על ההמשך של הדבר הזה. אז צריך לגייס הרבה מאוד אנשים שישבו ביחד ויחשבו, מתוך האוכלוסיות שמכירים את האוכלוסיות שבהם זה קורה יותר, מתוך גורמי העקיפה, מתוך גורמי החינוך, כי הדברים האלה הרבה פעמים מתחילים בחינוך, כמו שאני אומרת. אותם ילדים כרגע
הם אלו שבהמשך כבר החינוך לא יהיה רלוונטי עבורם. אותם מבוגרים כרגע הוא כבר לא רלוונטי עבורם, אבל יש כאלה שכן, על משהו שנקרא מניעה. וכמובן, כל הדברים של לטפל במה שכבר קורה. אוקיי, תודה רבה לך על הדברים האלה. אז כפי ששמעתם פה את הביקורת כלפי מה שקורה במדינה, אנחנו יודעים שהילדה שפה עכשיו תעבור מספר טיפולים פסיכולוגיים עד שישחררו אותה, ישחררו אותה היום, אבל היא תעבור כמה טיפולים, אני מניח שזה טיפולים שימשכו שנים אחרי מה שהיא ראתה ואחרי זה שבעצם אין לה בעצם בית לחזור אליו חזרה אליכם. תודה על הדברים האלה.